השיר הזה. לא משנה. שלום לאיתי. איתי. אור ואופרי אומרות שאנחנו דומים, ואתה אומר שלא, וגם אני מסכים איתך. תשכנע אותם שאנחנו לא דומים. נכון, אנחנו מנומשים, אולי אתה ג'ינג'י ואני לא ג'ינג'י, אבל אנחנו לא דומים. תספור את הנמשים שלך, לי יש 1,205,000,000, ותספור את שלך, ותגיד לי כמה היה. אין לו נמשים. אין לו נמשים? יש לו נקודות חן. אז איך אנחנו דומים? ליאור, פרופיל. פרופיל. כן. אתה רואה? יש לכם את אותם אוזניים. עכשיו תסתכל לפה. כן. עיניים, התקרב נא. רגע, יש לו גם כחולות? כן. עוד להתקרב. שלי יותר יפות, נכון? אל תבנה על זה. זוהר לא רואים שאתה עושה לו קרניים. עכשיו. פרופיל צד שני. פרופיל צד שני. עכשיו פרצוף דפוק. I want to be in America. תעשה את הפרצוף של הליצן מהמסור. I don't want to be... פרצוף של הליצן. לא, אל תיגע בו זוהר סוטה, נו. לא, הפרצוף של הליצן מהמסור. אוקיי, הוכח מדעית. אתם לא דומים. טעיתי.